אנחנו אומרים עכשיו שלום לאלוף מילואים יעקב עמידרור, לשעבר ראש המל"ל, גם מי שהיה ראש חטיבת המחקר באמ"ן. שלום לך, אלוף עמידרור. כיום חוקר במכון ירושלים לאסטרטגיה וביטחון. הבינו, גם הוספנו את זה. אלוף עמידרור, היקף המתקפה או התוצאות שלה, מה צריך יותר לקבל משקל בתגובה הישראלית אם וכאשר תגיע? לדעתי לא צריך להתחיל לשאול את השאלה הזאת. צריך לדחול שכל הדבר הזה מקורו בתקיפה שלפי מקורות זרים ישראל ביצעה בדמשק, חיסלה את צמרת כוחות אל-קודס שאחראים איתם משמרות המהפכה לכל הפעילות האיראנית במזרח התיכון, ואז האיראנים עשו את מה שהם עשו, ואי אפשר להתחיל את זה מה שהאיראנים עשו בלי להבין שזה בסך הכל היה תגובה להצלחה ישראלית כבירה בדמשק. כן, את זה אנחנו יודעים, אנחנו ישראל בכל זאת מנסים להתחיל, כי עברנו לא, אירוע מאוד אסטרטגי. לא, כולם יודעים, אבל לא מתחילים משם. אוקיי. אבל כולם לא מתחילים משם. אוקיי. לישראל הייתה הצלחה מוחלטת בהתקפה בדמשק, הייתה לה הצלחה של 99% בהגנה, ועכשיו היא צריכה לשאול את עצמה האם היא רוצה להמשיך את זה מול איראן, או שהיא רוצה לנצל את ההזדמנות שמצבה השתנה, ויש לה היום יכולת יותר גמישה, נקרא לזה, ולומר, עזבו אותי עם האיראנים, הם חטפו את מה שהם חטפו גם בהגנה וגם בהתקפה, אני הולכת עכשיו לחסל את המשימה ההיסטורית עם החמאס בעזה, ואני מתכוננת למלחמה רצינית שיכול להיות שתבוא בקיץ, כי יכול להיות שחיזבאללה לא ילך צפונה ולא תהיה לי ברירה. אלוף עמידרור, אבל כאשר ישראל שואלת את עצמה, אבל כאשר ישראל שואלת את עצמה, שתי האופציות הן טובות. כן. לא, אני אומר, שתי האופציות הן טובות. אוקיי. אבל כאשר ישראל שואלת את עצמה את השאלה הזו, האם היא באמת יכולה, אחרי מה שאמרת, להרשות לעצמה לא להגיב, אחרי אותם 300 טילי שיוט, כטב"מים ויתר הדברים שעפו לעברנו במהלך הלילה הזה? אנחנו רואים כאן ממש פתיחת מלחמה מבחינת איראן. האם אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להבליג על האירוע הזה? תשמע, מאחר ואנחנו הצלחנו בשלב ההגנה לחסל את כל הניסיונות האיראנים, 99% מהניסיונות האיראנים, אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו האם בכלל יש טעם להמשיך שם או לנצל את המצב שלנו להרוויח הישגים במקומות אחרים. פה ההישגים שלנו הם ברורים. 100% בהתקפה, דמשק, 100% בהגנה, 99% יירוט. עכשיו יש לנו אבל בעיה שאנחנו לא גמרנו אותה בעזה, ואנחנו צריכים להתכונן לקראת בעיה אפשרית בלבנון. אז יהיה מאוד הגיוני אם מישהו יאמר, אנחנו מנצלים את ההזדמנות, הולכים לאיראן ותוקפים אותה, ויהיה לא פחות הגיוני לומר אם מישהו יחליט שהוא אומר, מה שהשגנו מול האיראנים בשלב הזה מספיק, בואו עכשיו נתרכז במשימה ההיסטורית שלנו לחיסול חמאס ולהתכונן למלחמה בלבנון. במזרח התיכון כולם מבינים, זה לא איזה מצב שנכנסו 40 טילים, יש נזק בישראל, 20 הרוגים, אפס נזק, אפס נזק. מלבד ילדה שצריך להתפלל לשלומה, כן. וזה כנראה לא מטילים איראנים. אפס נזק, יש בעולם הערבי עכשיו מסתובבת איזה קריקטורה של הארי פוטר מניף גלימה, והטילים האיראניים נעלמים. זה המצב היום של מדינת ישראל, אחרי שהיא עשתה את מה שהיא עשתה בדמשק, על פי מקורות זרים. ולכן חייבים להבין את שני הצדדים האלה, גם מה שקרה בדמשק וגם בניצחון בהגנה, ועכשיו לשאול האם נכון להמשיך דווקא מול האיראנים, או נכון ללכת עכשיו לעזה לגמור את מה שהתחלנו. ובמצב הנוכחי יהיה לישראל הרבה יותר קל, יש לה יותר אהדה. אז בהקשר הזה, איך אנחנו מגייסים את האמריקנים לאינטרסים הישראלים שקשורים גם למלחמה ברצועת עזה וגם לחזית הצפונית שעדיין אין לה פתרון, בחלון ההזדמנויות הזה שנוצר הלילה הזה? אז תראה, קודם כל כדאי להזכיר למאזינים, לצופים, שיש סוד, אני אגלה לכם סוד, אמריקה היא מדינה ריבונית, והיא מקבלת את ההחלטות על פי האינטרסים שלה. ואנחנו צריכים לראות איפה האינטרסים שלה והאינטרסים שלנו לא מתנגשים. חופפים הם כנראה לא יהיו לעולם. האמריקאים מאוד בעדנו, העזרה שלהם גם בבניית החץ וגם בבניית שרביט קסמים וגם הם היו שותפים 50%, 50%, אנחנו והם. כן. וגם בירוטים במשך הלילה וגם זה שהם הביאו מדינות אחרות לירוטים האלה. צריך להבין, זאת באמת ידידתנו ובת בריתנו. עכשיו צריך להסתכל איפה אנחנו חופפים או עוזרים אחד לשני ואיפה אנחנו מתנגשים. איפה שאנחנו לא חייבים, כדאי לא להתנגש.
ובסיפור של רצועת עזה, אם נתמקד לרגע שם, יש משהו שהשתנה הלילה הזה שיאפשר לישראל להקדים או לפעול כבר בטווח הזמן המיידי בכל מה שקשור למלחמה ברפיח, בהנחה שאנחנו לא שוכחים לרגע את המשימה הזאת? תראה, לא השתנה שום דבר בשטח, אבל השתנה דבר אחר. לישראל יש לגיטימציה בינלאומית אחרת אחרי כזאת תקיפה איראנית. ישראל שיתפה פעולה עם האמריקאים, והאמריקאים אומרים לנו, אנחנו מבקשים לכם, אנחנו לא רוצים שתעשו משהו. אז אם אנחנו באים כלפי האמריקאים ואומרים, אתם לא רוצים, אז אנחנו נלך לקראתכם, אבל תלכו לקראתנו בדבר אחר, אז גם מצבנו הבינלאומי מול האמריקאים משתנה. הרי בסוף זה נקודות רגישות של מדינות שמקיימות יחסים מאוד מאוד טובים, וכל אחת מנסה להגן על האינטרסים שלה, וזה בסדר גמור, שהאינטרסים שלנו הם לא אינטרסים האמריקאים, והאינטרסים האמריקאים הם לא אינטרסים שלנו, זה שתי מדינות ריבוניות. אז איפה שאנחנו יכולים ללכת לקראתם, עדיף ללכת לקראתם ולקבל את התמיכה שלהם במקום אחר, ואני חושב שניתן יהיה לקבל תמיכה ממשית שלהם בלחימה ברפיח, ולא פחות חשוב, בהכנה של המלחמה בלבנון. אלוף המדרור, ראינו במהלך הלילה הזה עוד מרכיבים אסטרטגיים חשובים מאוד שקשורים בין היתר בעובדה שגם ירדן ירתה חלק מהאיומים, אולי גם מדינות נוספות במרחב. מה לא הבנו, מה לא ניתחנו נכון ביחס לשינויים שחלו במדינות האלה בשנים האחרונות כלפי ישראל? יש במדינת ישראל קבוצה של אנשים שרואה לעצמה חובה כל פעם לדבר נגד מערכת היחסים הישראלית-ירדנית. כי הירדנים מרגיזים אותנו באמירות באמת מרגיזות. גם בנושא ירושלים, גם בנושא לא היה טבח של החמאס ועוד כל מיני דברים אחרים. וצריך להבין שבמזרח התיכון יש שתי מערכות יחסים. אחת הפומבית והשנייה הלא פומבית, ואנחנו נתפסים, חלק מאיתנו, נתפס למערכת היחסים הפומבית ומדבר נגד הירדנים וצריך להראות להם וצריך להראות להם וזה. מי שלא הבין את זה, הלילה הוכיח, אנחנו צריכים ירדן חזקה, עם מערכת יחסים טובה עם מדינת ישראל, ולפעמים יש לזה מחירים. זה אומר דברים שמרגיזים אותנו, וזה אומר דברים שמרגיזים אותנו. זה פשוט לא חשוב. חשוב בסוף ברגע המבחן, הסתבר שהאינטרסים הישראלים נשמרים היטב על ידי הממלכה ההשמית, דרך אגב, בגלל אינטרסים שלה, לא רק בגלל אינטרסים שלנו. אם זה היה תלוי באיראנים, הממלכה ההשמית הייתה נעלמת, כממלכה. ולכן, איפה שיש אינטרסים חופפים, ואפשר לעבוד יחד, צריך לעבוד יחד, ולא כל פעם להתלהם על איזושהי מדינה או אלה אנשים בתוך המדינה הזאת שאומרים כל מיני דברים. החיים יותר מורכבים מאמירות פומביות שבגן יש להם משמעות, בעולם הבינלאומי צריך לדעת להתייחס אליהן בפרופורציה. אלוף המילואים יעקב עמידרור, לשעבר ראש המל"ל, מי שהיה ראש חטיבת המחקר באמ"ן, וכיום חוקר בכיר במכון ירושלים, תודה רבה לך על הדברים, אלוף עמידרור, תודה לך. תודה רבה גם לכם ויום טוב.